הכל פתוח עם אביבה פרידמן בכל יום ראשון בשעה 21:00 ברדיו החיים הטובים. ערב טוב צופים יקרים, תוכנית הכל פתוח איתי אביבה פרידמן תעסוק הערב בין הרצון לרצות את האחרים, את החברה, לבין ההגשמה העצמית. נשים זרקור על הפער הקיים בין ציפיות ועמדות חברתיות לבין הרצון הפרטי לחיות את חיינו כפי שאנחנו מרגישים ורוצים אותם. אנחנו נמצאים בקונפליקט הזה מדי יום ביומו ומחפשים את האיזון בין הדברים. הערב נמצאת איתנו שחקנית שרון שלומי נעים, מנהלת קוריאוגרפית ובמאית של תיאטרון הקוקייה, ויחד איתה עוד שתי שחקניות. אנסמבל קוקייה. אנסמבל קוקייה, כן, נכון. אוקיי, אנחנו נציג תמונות מההצגה שאותה אתם מעלות בתיאטרון צוותא, ויחד איתך, שרון, ננסה להבין ולנתח את המצבים שמאפיינים נשים, אבל לא רק נשים, גם גברים. אז אנחנו נתחיל בנושא הראשון שקוראים לו לייק ליידי, כתבה אותו שרון בוטנרו, והקטע הזה עוסק בנושא של... הקטע עוסק בעצם בכל מה שלימדו אותנו כנשים, איך גדלנו, מה המסרים שקיבלנו, חקרנו, כתבה אותו שרון, אז זאת אומרת, היא כתבה את כל המלל שבעצם הוחדר לנו למוח, וזה מה שכולנו בעצם מרגישות שאנחנו מכירות אותו. למשל? למשל, את לא יפה, את רק אטרקטיב, את לא צריכה ללמוד כל כך הרבה. אחרת היא יותר מדי חכמה, איך תמצאי גבר? כל מיני תכנים כאלה שמדברים על תסגרי את הרגליים, תתאפרי, תחזיקי את עצמך. כן. וזה משהו שאני חושבת שכולנו מכירות. וכמובן גם מסרים סותרים ש... כן. שאנחנו צריכות להתמודד איתם. את מרגישה שזה עוד אקטואלי היום, גם בעידן הפוסט-מודרני, עדיין המסרים, המסרסים האלה והמקטינים קיימים? אני חושבת שאנחנו מאוד מנסות לספר לעצמנו שלא, שאנחנו נשים חזקות. כן. אני חושבת שזה מאוד מאוד מנהל אותנו מבפנים, ואנחנו מנסות לשחק החוצה שזה לא. כן. אבל אני חושבת שזה מאוד מנהל אותנו, כל המסרים האלה. אני חושבת שאנחנו גם מעבירות אותם. אפילו אם אני אגיד לבת שלי מסר בעל פה שנשמע שאני אומרת משהו מאוד מחזק, כן. אבל בתוכי אני לא מאמינה בזה, ואני רק אומרת רק שלא... שהיא לא תרגיש ש... כן, רק שהיא לא כן. מדי. אז אני חושבת שכשאנחנו עושות את זה, אנחנו... זאת אומרת, המסרים האלה גם יכולים להיות כן. סמויים. אני רוצה לציין ולומר שהדברים האלה חיים וקיימים בעולם הפוליטיקה. אנחנו רואים היום במרוץ לבחירות איך מסקרים את המלתחה של הילרי קלינטון, וכיצד היא מאפסת אותה למין חליפה גברית שכל השינוי הוא בצבעים, כנה לאנג'לה מרקל. כל אישה שהיא בתפקידים בכירים, הדבר הראשון שסוקרים זה את המלתחה שלה. אני לא כל כך רואה שעושים את זה לביבי למשל, או מישהו כותב מאיפה החליפות של אובמה, אבל כל בגד שקונה אשתו או בנותיו, מיד זוכה לפרסום. זאת אומרת שזה לא כל כך פס ועבר מן העולם, למרות שנדמה לנו שזה כאילו לא קיים. נעבור ונצפה בקטע הראשון, לייק ליידי, הנה הוא. את לא יפה, את רק אטרקטיב, בנות לא צריכות ללמוד כל כך הרבה. ידי היא כל כך החדה, לא תמצאי לך בעל, בשביל מה את עושה כל כך הרבה תארים? מה יצא לך מזה? יותר תשבי בבית, תגדלי את הילדים, הם מוזנחים. פרחה! הכי חשוב קריירה. כן, אבל קודם ילדים. כן, אבל קודם קריירה. כן, אבל קודם ילדים. הכי חשוב קריירה, אבל קודם ילדים. אם יש זמן, אז קריירה. פרחה! שרון, זה היה קטע חזק. מרגש. תספרי לי איך הגעת לקטע הזה. אז
בעצם החלטנו במהלך כל השנים שהאנסמבל קיים, 8 שנים, אנחנו חוקרות ביחד את המקום הזה של מה קורה באמת בחיים של אישה, ואיך אנחנו מביאות, שואפות לפחות לאיזשהו תיקון, לאיזושהי חוויה חדשה. אנחנו רוצות לקחת אחריות על איך אנחנו מבטאות את עצמנו הלאה לנשים אחרות, אז אנחנו צריכות לדעת מה אמרו לנו ומה קורה אצלנו. בתודעה. כן. זאת אומרת, אנחנו חוקרות את התודעה שלנו כנשים, ואנחנו מגלות בדרך כלל שזה די זהה אצל כולנו. בקטע הזה אפשר לראות את ה... למשל, קודם קריירה, אבל קודם ילדים, המסר הכפול הזה שאישה צריכה גם להיות אימא היום, אבל גם יש את קריירה, אבל אם היא תזניח לילדים, אז היא חרה של אימא, אבל כן. אם יש את קריירה, אז רק שזו לא יהיה קריירה מדי גדולה, שיהיה מקום לילדים. ויש איזה שהם מסרים מאוד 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 מבלבלים. וכפולים, כן, הדברים האלה מכונות לכולנו. אז קודם כל אנחנו צוחקות על זה, ואנחנו אומרות את זה כאילו שמענו, מכירות. את יודעת, שרון, שיש הרבה אנשים שרואים במסרים האלה שאת עכשיו מנסה לדבר עליהם, איזושהי בחיינות של נשים. אם את אישה, את רוצה קריירה, ואת רוצה לשחק בעולם של הגדולים, אז אם יש ב6 בערב ישיבה שרק מתחילה, ויש לך ילד בבית, תסתדרי, שבעלך יבוא הביתה קודם, שאימא שלך תבוא. ואין שום רחמים בעצם במובן הזה או הקלה, כי אנחנו בעצם דורשות שוויון זכויות. אז למה זה רק קשה לגברים שהם צריכים לבוא הביתה ב8 או ב9 בערב? אני חושבת שאנחנו בשלב שיש שינוי, אנחנו בתקופה של שינוי. בגלל זה אני חושבת שההצגה הזאת מסכימה. היא יצאה מתוכנו, של, באמת כן. מתוך דברים שקורים לנו היום. וזאת הצגה שהיא בגלל השינוי שקורה, אז אנחנו רואים את העניין הזה של מה נכון. נכון כן. לבוא הביתה, או נכון להיות בבית עם הילדים, או נכון בעצם להישאר עוד שעתיים בעבודה. ובהצגה האחרונה, דרך כן. אגב, אני אמרתי את הטקסט קריירה וילדים, עדיף קריירה קודם ילדים, ולא ראיתי את הבת שלי יומיים, כי הייתי בהצגה והייתי בחזרות, ושמעתי את עצמי אומרת, היא תהיה גאה בך. בסופו של יום. כי את משקיעה כל זמנך וכל מה שאת יכולה. כן. ובסופו של יום הרגשתי שלא ידעתי שאני מרגישה בכלל אשמה, אבל כשעשיתי את הקטע שמעתי את עצמי בפני אומרת, כל בסדר, היא גאה בך. כן, כן. זה בסדר שלא ראית אותה יומיים. מחר תראי אותה. כן, כל אחת מאיתנו חשה את הרגשי אשמה. אני תמיד אומרת שנולד תינוק, נולדת אימא עם רגשות אשמה. לעולם, תמיד, זה לעולם, לעולם לא נגמר. הרגשות אשמה, הייתי צריכה לעשות כך ולא עשיתי, הייתי צריכה לעשות אחרת ולא עשיתי. אני חושבת שזה דיאלוג מאוד מאוד קשה. למה את חושבת שהוא קשה יותר אצל נשים מאשר אצל גברים? גם גבר שחוזר ב8 או ב9 בלילה ורואה את ילדיו ישנים במיטה, הוא לא ראה אותם. ובבוקר אולי הוא ראה אותם, לזמן קצר הוא לוקח אותם לגן. את חושבת שזה לא קשה לגברים באותה מידה? אני חושבת שזה מאוד קשה, אני חושבת שאנחנו לוקחות אחריות יותר גדולה על הילדים באופן אוטומטי, משהו שהיום אנחנו מרגישים, אני מרגישה לפחות שהוא, יש שינוי. זאת אומרת, רואים גם זוגות של אבות וזוגות של אמהות, ויש הרבה דברים אחרים היום. ואני חושבת שזה באמת תקופה אחרת, שזו תקופה שהשינוי קורה ואנחנו מרגישות את הקושי הזה, של אנחנו מרגישות פחות אשמות, יותר אשמות, ומנסות באמת להבין איך אנחנו עובדות עם השינוי. אבל אני חושבת שגם אנחנו עצמנו, זאת אומרת, בסדר כל דבר שנבחר, אני חושבת שהדבר הכי חשוב שלנו כנשים, okay. זה פשוט להבין מה אני רוצה, ולנסות כמה שיותר להיות מאוזנת עם הזמנים שאני כן בבית או לא בבית, והיום אני רואה הרבה זוגות שהאבא יוצא פעמיים בשבוע, והאימא יוצאת פעמיים בשבוע, לרוב האימא יוצאת 3, כי יש עדיין את הנטייה שהאימא צריכה להיות שם יותר, אבל זה גם בסדר, כי אני חושבת שבתור אימא אני רוצה להיות שם. כן. אז בעצם את אומרת שאנחנו נמצאות במאבק לשחרור רב דורי, שאנחנו ירשנו מהאימהות שלנו, מהסבתות שלנו, שאפילו היום הן יכולות כזה לצקצק ולמצמץ. לקחתי את הילד ב4 מהגן, הוא היה גמור, כל כך בחר, כל כך רצה אותך, שאומר כאילו, אני גאה בך, אבל... נכון. מסרים ככה שמושחלים לנו מתחת לשולחן. וחשוב להגיד באותו רגע לעצמך, אני חושבת ש... בסדר, היום הוא רצה אותי כשהוא חזר, ומחר הוא יקבל אותי כשהוא יצא מהגן, אז הוא יקבל אותי. כן, נכון. זאת אומרת, להזכיר שיש את מחר ולנסות לשמור כמה שאפשר על איזון.
נכון, אני חושב שזה המסר המרכזי. כי איזון יכול להתקיים בין גברים לנשים, זאת השאיפה. נכון מאוד, בלי לקפח אף צד ובלי שצד אחד יעביד או יעסיק את השני במודל המוכר והישן שהאבא הוא המפרנס, הוא שר החוץ, הוא יוצא להביא צייד וטרף למשפחה, ואמא היא שר הפנים, ולא נורא, לא נורא אם היא תאבד יום עבודה. יפה, בקטע השני שלכן אתם עוברות בכלל לנושא אחר, מעניין לא פחות. בואי תספרי לנו מה עניין אותך לקטע השני. הקטע הזה זה קטע באמת שנולד גם מתוך אימפרוביזציה של מה נשים ומה גברים, איך הם חווים את העולם. כן. ואז יצאו כל מיני צרכים, אני צריכה לעשות שורשים, זה חשוב. נכון. כל מיני דברים שאנחנו מרגישות שאנחנו צריכות. כן. או שאנחנו כל מיני סבל קיומי שיש לנו, כמו צירים. סבל קיומי שהוא בלעדי. כן, ומחזור שהזכרתם. ומחזור. והנקה שלפעמים לא כל כך הולכת טוב. כן. אז יש לנו סבל קיומי והרבה הרבה צורך. אנחנו מספרות לעצמנו כל הזמן בראש, אנחנו צריכות, ויש כאילו את הצריך והצריך. ואני חושבת שקצת הקטע הזה בעצם שואל, אוקיי, זה כל מה שאת מספרת, אז צריך על מה את באמת רוצה. כן. את רוצה דיאט קולה או לא? כן. לא חייב להיות בילד אין באישיות. אני רוצה להפריד במה שאמרת בין שני נושאים מאוד מאוד חשובים. האחד הוא נושא הטיפוח והיופי, שעדיין אישה, לפחות פה בארץ, נמדדת עליו מיד. הדבר הראשון שמסתכלים היא אטרקטיבית, היא יפה, היא מטופחת, מה היא עשתה. והמפעים מכל, שכמעט כל גבר, בן זוג, שאת שואלת אותו אחרי שעשית, אני לא יודעת איזה מין מייקאובר, ואת אומרת לו, איך אני נראית? הוא מסתכל ככה, הוא לא יודע מה את רוצה. ואז הוא אומר לך, את הכי יפה בלי איפור, את הכי יפה בלי תסרוקת כזאת, את לא צריכה, וברור לך שהוא לא יודע. את יודעת שיש גברים שרואים את האישה שלהם בבוקר, והדבר שלא אומרים לה, תתחדשי, את נראית נהדר. על הסיפור שאולי לבשה בוקר איזשהו בגד חדש. אבל זה לא סתם קורה, וזה לא סתם אנחנו צוחקים על זה, כי זה מסר שכבר הזכרנו אותו מקודם, מפוליטיקאיות, מכל מנהיגות העולם, הנסיכה דיאנה, ליד כל המעשים הטובים ביותר שלה, המלתחה שלה זכתה ליעדה הכי רבה. אם תסתכלי כנ"ל על ז'קלין קנדי, מה ז'קלין קנדי עשתה? אנחנו לא יודעים, אבל הייתה לה תערוכת בגדים מהממת במטרופוליטן, שחבל, שיצא קטלוג כזה עבה על כל סמלה וסמלה שלה, לאן היא לבשה ומה היא עשתה. וזה לא כזה רחוק, זה לא כל כך הרבה שנים מאיתן. הנושא הזה של הטיפוח, אנחנו באמת משועבדות לו. מריטת שערות וגבות ושפם ושחי ולייזרים וכל מיני דברים שהם מאוד כואבים. אנחנו מקבלות את זה בשקט. ומכאן אני רוצה לעבור לעוד שתיקה, שתיקה אולי שצריך לפרוץ אותה פעם, השתיקה של האימהות, שאף פעם לא אומרות באמת כמה קשה לגדל ילדים, כמה קשה ללדת, כמה חוויית ההנקה לא הייתה הנאה, למרות ההנקה שבהנקה, ממש לא, וכמה היה קשה גם לקום בלילות ולדמם אחרי לידות, וכל הדברים שאנשים כל כך נרתעים מלדבר על זה. אנחנו חס ושלום, אוי ילדים זה דבר נהדר, זה כל כך מקסים, את היית מקסימה, כל כך אהבתי את זה, הכל היה מקסים, מקסים, מקסים. ואז פתאום, אני יכולה לומר לך בתור מטפלת, אני קוראת לזה בחדרי חדרים, והיא אומרת, זה קשה, איך עומדים בזה? זה נורא קשה, בא לי לעוף, לא רוצה לטפל בילדה שלי, אני תמיד אומרת, אצלי אפשר להשאיר, זה בסדר, של כל הציוד. ממש קשה לנשים לעבור את זה, כי האימהות משדרות מסרים מסולפים. שאת תראי את הילד שלך ואת אוהבי אותו, את כבר תאהבי אותו ברחם. לי, אני נכנסתי ללידה של חברה. כן. ואמרו לי, אל תיכנסי. זה פשוט יעשה לך טראומה ואת לא תרצי להביא ילדים. זה הדבר הכי מדהים שראיתי בחיים שלי. זה... כן. ממש לי, אמרתי, גור אדם, כי זה ממש. היה מדהים לראות את זה. אבל המסר הוא... לא, שלא תדעי, שלא נגלה לך. נכון. שלא תגלי, שזה לא כזה כיף. וזה לא נראה כזה טוב. וזה מאוד טראומטי. כי זאת אומרת, יש איזה משהו להסתיר. אני חושבת ש... אני קוראת לזה עיניים פקוחות לרווחה.
כן, בנושא הזה. כל דבר שאת עושה, פשוט להיות בעיניים כוחות לרווחה. גם לגבי הנושא שדיברת קודם, על הקטע הקודם של אנושות אינפנטילית, שאנחנו מורידות שערות, בסדר, אבל תבחרי. תשמעי את עצמך, תשאלי את עצמך אם זה מה שאת רוצה ואיך את רוצה. הכל בסדר והכל לגיטימי, אני לא חושבת שיש דברים שאנחנו לא צריכות לעשות, להפך, אני אומרת, אל תתערבו לי, זה שלי, תעשי מה שאת רוצה ותהיי מי שאת, אבל תבחרי, תחשבי. לא את יכולה באמת לבחור שרון, לא לגלח נגיד שיער בצ'כי. לא יודעת אם היית בטיול, נגיד במזרח אירופה, ואת רואה שם נשים קצת יותר מבוגרות, ויש גם טרנדים כאלה בארצות סקנדינביה, לא לגלח את השערות. את מסתכלת על זה, ואת אומרת, וואי, אלוהים שישמור. גם אנחנו בעצם הסוכנות של המסרים האלה. נכון, אבל אני חושבת, ואני רואה סביבי נשים היום, שגם בארץ, כן. יש הרבה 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 פתיחות, כן. נוצרה פתיחות, וכמו שיש המון נשים שמורידות בלייזר, יש גם את האנשים שפשוט מחליטות לבדוק מה יקרה אם יהיה להם שערות. עלה דרך אגב פוסט לא מזמן בפייסבוק של כן. בחורה שהרימה את היד גבוה ככה. נכון, אני יודעת. ראית את זה? בוודאי שאני יודעת. וממש הרשימה אותי והיא אמרה, זאת אני. והיא הייתה יפהפייה. אוקיי, זה קטע, לנו קשה לקבל. זה כמו שאני חושבת טרנסג'נדריות, זה משהו שלוקח זמן לקבל. וכמו שבעבר רומאים ולסביות זה הדבר שהיה יותר קשה לקבל, והם יותר. כן. ואנחנו פשוט עוברים תהליכים כחברה לקבל את האחר. ולקבל את זה שהכל בסדר, כל עוד הבן אדם, באמת האדם שלם עם זה. וטוב לו עם זה. ולכבד את האחר. ודרך אגב, בקטע הבא, אנחנו נראה את בית המשפט. זאת אומרת, את הקטע שהחברה, עד לבתי המשפט, אנחנו שופטות אחת את השנייה. כן, ממש. נכון. אני חושבת שנשים מתלבשות בשביל נשים, כמו שהתחלתי בהתחלה ואמרתי לה, דברים לא שמים לב אף פעם, כן. אבל אנחנו מתלבשות בעצם בשביל משטרת האופנה, בתי המשפט, הטריבונלים של נשים, כי נשים בעצם שופטות נשים, מסתכלות איך הן מתלבשות, איפה הן קנו, תראי לגבר זוג נעליים, הוא בחיים לא יודע מאיפה הן, אבל כל אישה מיד תזהה את המותג של הנעליים או התיק, ומיד תהיינה הערות לטובה, לרעה, זה לא משנה. בעצם, את אומרת דבר מאוד חשוב ומאוד כואב. אנחנו מענות את עצמנו. אף אחד אפילו לא דורש את זה מאיתנו. לא סתם אני חוזרת ואומרת שרוב הגברים שאני פוגשת, לרבות בן הזוג הפרטי שלי, לא מבין מה אנחנו רוצות, בשביל מה כל העניינים, מה אנחנו כל כך משתעבדות. וזה משהו שאנחנו מפנימות אותו במשך כל שנות חיינו. בטח. בואי נעבור ונראה ביחד את הקטע שנקרא אנושות. נעבור לצפות את הקטע הבא. אך עקבים הרגו אותי. להוריד שערות. להוריד שערות. כבד מחזור. ממחר דיאטה. תראה את זאת. שהיא לא נאנסה, היא סתם התאכזבה מהמין. בית המשפט. תראה את זאת. צפינו בקטע שנקרא אנושות. שרון, הייתי רוצה כמה מילים ממך לפני שנמשיך. אז זהו, ליתר דיוק אני קוראת לקטע אנושות אינפנטילית. כן. כי באמת חקרנו ביחד את כל המקומות האינפנטיליים שאנחנו חוות כנשים וכגברים. למה זה אינפנטילי דווקא? אינפנטילי כי כמו שראינו להוריד שערות, זה כאילו, זה אמרו לנו אנחנו צריכות, אבל מי אמר לנו? כאילו, מה? זאת אומרת שזה כאילו רצון להתחנכן. אנחנו כבר לא ילדות, אז למה, זאת אומרת, אם גדלת וקצת עברת את זה, אנחנו ממשיכות להרגיש את הצורך שנכפה עלינו, אבל זה לא נכפה עלינו, את בוחרת להמשיך את השרשרת הזאת, כן, בעצם. כן, את יכולה לבחור באיזו דרך, ואם, ולגבי, והכאב המחזור, כולנו נראות הרבה פעמים אותו דבר, וכי זאת אומרת, זה כואב, זה קשה, לפעמים לא, לפעמים כן, אבל יש איזה משהו שהוא פשוט אוניברסלי, וכולנו יודעות על מה מדובר. זאת אומרת, כשעשינו את כשעלינו עם ההצגה והתחלנו אותה... למה זה אינפנטילי? לא כל כך הבנתי. למה אינפנטילי? כי זה אינפנטילי שאנחנו...
אינפנטיל שאנחנו מתנצלות על זה שכאילו כאבי מחזור, אז ניקח כדור, אז שזה לא יקרה, אז רגע, יש שצירים, אז זה לא בסדר, אז בוא נשתיק את הכאבים, בוא... במקום כאילו להגיד, אוקיי, זה מה שקורה לי, יש לי כאבי מחזור, אני רוצה לקחת כדור, אני רוצה להרגיש את הכאבים, אני... זאת אומרת, יש איזה משהו מאוד אוטומטי, כמו צירים. כן. אוקיי, יש לי צירים, יש נשים ששמעתי סיפורים מדהימים, לי זה לא קרה כי ילדתי קיסרי, בלית ברירה, אבל יש נשים שספרות לי סיפורים מדהימים על לידה. ויש נשים שאומרות, לא, אני רוצה כדור, אחלה, אבל... לא כדור, זה כאן, פידורל. כן, הפידורל, אבל תבחרי. כי זאת אומרת, בעיניים פקוחות לרווחה, לא רק לפחד מהכאב, אלא להבין שנשים ילדו עם כאב קיומי, וזה חלק משהו שרוצה לספר לנו משהו. ובאמת לבדוק את מה... מה המסע הזה שלי להיות אישה? גם אם אנחנו נולדנו עם זה, בין צירים, כאבי מחזור, וגם אם אנחנו בוחרות ב... מה אמרנו שם? אך, הכאבים הרגו אותי. כאילו, הכאבים הרגו אותי, זה פשוט... אנחנו נמשיך ללכת עם הכאבים, והם הורגים אותנו. ומההצגה האחרונה, דרך אגב, אני יצאתי, באתי לנעול את הנעלי הכאב, ואז אמרתי, אחרי ההצגה של עצמי, ואמרתי, לא, לא רוצה. אני למדתי משהו מההצגה הזאת. כנסתי חזרה לקפקפים, והלכתי לשתות בירה עם חברים, וזה היה בסדר גמור. לא הרגשתי פחות אישה באותו רגע, ואמרתי, אוקיי, כאילו, עליי זה עובד. מעולה. רק אני רוצה להתייחס לנקודה קטנה. בבקשה. הקטע שאנחנו אומרות... הקטע של בית המשפט. כן. זה כבר מוביל אותנו להמשך ההצגה שבהתחלה היא נורא מצחיקה וכולם צוחקים, בהתחלה לא הבנתי למה, כי זה היה נראה לי שאנחנו הומור עצמי מסתבר. מפספסות אולי את הפואנטה, כן. כן, מסתבר שיש לו הצגה הרבה הומור עצמי, אבל אז אנחנו מדברות על לאט לאט באמת על הנושא הזה של... הנושא הזה של, אני קוראים בית המשפט, אבל זה גם בחברה ששופטים נשים על... על דברים שהם, על זה שהן עומדות ומתייצבות מאחורי אנשים שמטרידים אותם. את רוצה לדבר על העניין של ההטרדות, טוב, זה נושא לי חשוב. כן. שהוא סופר חשוב, שווה להקדיש לו, אני חושבת, נושא חשוב בפני עצמו. אני לא יודעת אם אתם יודעים, קרוב ל-87% ממקרי האונס שמתרחשים בארץ, הם מתרחשים על ידי קרובים. בני דודים, שכנים, חברים, הבעל. הסיפור של אישה הולכת לבד בסמטה חשוכה או מישהו מתנפל עליה, הוא סיפור ממש נדיר. כשאני אומרת 87% מהנשים, המשמעות היא שאישה אחת מכל 5 תיאנס, ממש תיאנס. אחת מכל 6 תהיה מוטרדת מהטרדות מיניות כלשהם, לאו דווקא אונס. הנושא הזה שאתם קראתם לו בקטע של פינת הליטוף, שזה שם ממש, לא יודעת אם לפקוט או לצחוק כשראיתי את השם הזה, אני חושבת שאין אישה שלא עברה איזושהי הטרדה מינית, משהו שהוא מאוד מאוד, כמו שאתם תיארתם אותו, נגיעה, ליטוף, התחככות, משהו לא ברור, שלא ברור אם אני צריכה להגיב, כי זה משהו שעושים לי, או שזה במקרה. והאיש נראה איזה מין סבא לקשיש כזה נחמד, מה אני עכשיו רוצה ממנו? או סתם איזה בחור תמין. ואני חושבת שזה נושא שצריך לא רק לדבר עליו ולהזיר, אלא באמת להגדיל את המודעות של כולנו וללמוד להגיב. נכון. זה מאוד חשוב. אני יכולה לומר שוב מניסיוני שהרבה מאוד נפגעות מהתעללות מינית, מאונס, מהטרדות, הדבר שמציק להם הכי הרבה הוא השאלה, למה קפאתי? למה לא הגפתי? איך יכולתי לתת שזה יקרה? למה לא הרבצתי לו? למה לא תקפתי אותו? יש משהו משתק ברגעים האלה, ואני חושבת שכדאי שנראה את הקטע, פינת הליטוף, נעבור לראות אותו, ואחר כך נדבר. תרצי אולי משהו לשתות? למה הוא מלטף אותי? זה בסך הכל ליטוף, מה את רוצה? בן אדם נחמד, בטח לא מתכוון לעשות רע. כן, הוא באמת נראה נחמד. אחותו נפטרה, הוא עצוב, למה שהיא רוצה לעשות רע? נכון. אולי תשתי משהו? אבל למה הוא לא מוריד את היד? זה לא כל כך נעים לי. טוב, מה את רוצה? בן אדם מבוגר. באת לנחם את המשפחה בשבעה. תגידי, מה את עושה עניין? טוב, מה? מה עם משהו לשתות? חם? קר? אני כלבלב? טוב, מה את עפה על עצמך? הבן אדם בסך הכל מצליח לשתות, וקצת מוריד את היד ולא מלטף, ומלטף. תגידי תודה, הוא בכלל אסור לו להגיש, הוא אבל, את יודעת את זה? יודעת שהוא אבל? מסכן, אבל ועוד מציע לך לשתות. לא מתפלשת אבל, תראי את זאת נפלה על אבל.
פינת הליטוף, אני חושבת שזה קטע חזק, מטלטל. אני רוצה לבחון יחד איתך, שרון, את הנקודה של למה אנחנו שותקות, למה אנחנו לא קמות, צועקות, וגם אחרי שזה קורה, קשה לנו ללכת להתלונן. הרבה מאוד נשים מעדיפות שלא להתלונן, שלא להגיד. מה את חושבת? איך את בכלל הגעת לקטע הזה של פינת הליטוף? אוקיי, אז באמת זה סיפור אמיתי. כן. פינת הליטוף. זו חוויה אישית שהייתה לי ופשוט כתבתי אותה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, באמת לוטפתי. בכל שמיני שלשתות, לאכול במשפחה של אבלים. ואני בכן, כן, זה היה נורא מוזר, כי הרגשתי מאוד בטוחה, וזו פעם ראשונה, כנראה כי הרגשתי ביטחון, שצריכתי לשמוע בעצם מה עובר לי בראש, כי לא הרגשתי מאוימת, אבל שאלתי את עצמי, אוקיי, אז לעצור, לא לעצור, ואז אמרתי את עצמי, תעצרי, שימי גבול, ואיך שנתתי מבט אחד ברור, וואלה, הוא הבין על מה דיברתי. מסתבר שזה מאוד ברור. וזה העסיק אותי בתקופה הזאת, זה קרה בזמן הכתיבה להצגה, וזה מאוד העסיק אותי, המקום הזה שלנו כנשים, שאנחנו מאוד טוב, אבל זה לא קורה. אבל אני חושבת, וחשבתי על זה הרבה, זאת אומרת, מה מניע אותנו לקפוא? כן. כי לא הרגשתי את זה רגשית, הרגשתי את זה יותר מנטלית. אוקיי. ובאותו רגע, היו לי מקרים אחרים גם כמובן, כמו כולנו, נכון. שאנחנו לא יודעות מה אנחנו רוצות לענות, ואנחנו מבולבלות, לא הייתי מבולבלת, אבל במקרה הזה זה עזר לי בעצם לבחון מה עובר לי בראש. כן. וגיליתי שהחוויה היא מאוד, מאוד ארכאית, זה משהו שאני מרגישה שאמרו לי אותו בלי להגיד אותו מעולם. נדע. זה המסר הכי, אחד המסרים הכי חזק שקיבלתי, הכי חזקים שקיבלתי בחיים, זה עדיף לך לשתוק. לשתוק, לא לעורר מאומה, ולא לעשות עניין, שזה גם חוזר הרבה בהצגה, העניין והמאומה. כן. ולהיות בסדר. כן. אוקיי, ולא בטוח שזה מה שקורה, אז כן. את לא בסדר. כאילו זה שיש לך את זה בראש בכלל, זה תבדקי מה קורה איתך, גברת. כן, אולי את לא בסדר. והמסר הוא פשוט לוותר ולתת לגבר לעשות שזה בסדר. זאת אומרת, הוא יודע, אני לא יודעת, אבל הוא יודע. אני חושבת שהאימהות שלנו, או אנשים שגדלנו איתם, או אנשים בחברה, מאוד מעבירות לנו מסר של הכל בסדר, תוותרי ותשתקי, וכן, וזה לא קורה. ואני חושבת שהרבה נשים לא מגנות אחת על השנייה כשצריך. נכון. לפחות בתור ילדה. חוויתי דברים שבעצם, המסר הוא לא ברור, הוא לא כאילו, מה? תגידי לו לא, תעצרי. למה? כאילו, למה לא? לא, יש מסר של כנועה, מסר של לוותר, ודרך אגב, וענת ניסן, אני נדבר על זה אחר כך על השחקניות, אבל היא כתבה קטע, אחד הדברים המדהימים שקראתי בחיים, הוא נקרא מותרת. כן. הוא גם חלק מההצגה. הצגה שלמה, כן. שהיא אומרת, אני מותרת לכל אדם. וואה. כן, מותרת או מותרת, והיא ממש חוקרת את המקום הזה, ואז חקרנו אותו גם ביחד גם כילדה, גם כאישה בוגרת, גם כאישה נשואה. כן, אני מותרת. כאילו, ככה לימדו אותנו. ואז היא אומרת, ומי יעזור לי? נכון. כאילו, השוטרים או השופטים? כאילו, איפה... היא כתבה קטע מדהים, וזה קטעים שהם פשוט... זה קטע מאוד חזק בהצגה. כאילו, לעומת כל הצחוק וההומור, זה קטע מאוד מאוד עוצמתי שאומר... כן. את יודעת, זה משהו... זאת החוויה של אישה בעולם. זה נכון. ואנחנו מעלות את הדברים האלה כדי לקחת אחריות, לא כדי להגיד לא בסדר מה עשו לנו, אלא בואו ניקח אחריות ביחד, גברים ונשים. זה גם לא בסדר מה עשו לנו. אני לא חושבת כן, אבל זה לא, זה לא, זה לא, זאת אומרת, אוקיי, עשו לנו. אבל אנחנו רוצות, לאן אנחנו רוצות ללכת עם זה? את יודעת, ההתייחסות הזאת שלך מאוד מפתיעה אותי, כי אני חושבת שהיא מבחינתי לא כל כך מדויקת. את יודעת שכשאישה נרצחת, או קורה, לא רק אישה, גם גבר, שגונבים ממנו משהו, שרוצחים אותו, לא קורה פעם שמאשימים את הנרצח, או את הנגנב, או את הנגזל. אבל אם זה אונס, אז מה אומרים לאישה? איך היא התלבשה? למה הייתה שם בכלל? באיזה שעה היא עלתה לדירה שלו? מה היא כיפתה שיהיה? הגרוע מכל זה כל המסרים, התשדירים שאני רואה לפעמים מעט לעט של האנשים הדתיים בחברה שלנו, שאונס
ולפעמים מעשים אחרים בנשים נשואות, אפרופו מותרת, הם איסורים הגדולים ביותר בתורה שלנו. וכל מה שאומרות הרבניות הנחמדות, זה תסתכלי על הילדה, איך היא הולכת, היא הולכת עם גופייה, בעצם היא אומרת, מגיע לה. נכון. ואת ההרצאות הנפלאות האלה, היא אומרת לקהל מאזינות שהוא נשים. והנשים האלה יושבות שם ושותקות ועושות הפרשת חלה, ולא מבינות שהן מתיורות את עצמן. אני חושבת שזה משהו מאוד מאוד ייחודי. אין פשע, אין שום פשע בחברה שלנו, שבו מי שפגעו בו, הוא נאשם אוטומטית, ואסור לו להגיד. העלית בדעתך שמישהו שפגעו לך באוטו, תאונת פחחות רגילה, אוקיי? מישהו נכנס לך מאחורה ברמזור, אין מטר מה להגיד. את אשמה? מישהו יגיד לך? איך התלבשת? למה היית שם? אני רוצה שננסה ביחד לבדוק למה במקרה הזה דווקא יש השתקה, שכמו שאת אמרת וזה נכון, זה מין מסר כזה שעובר לדעתי מהאימהות, מהחברה, מהסביבה שלנו, תשתקי, עדיף שתשתקי. את יכולה להגיד למה? כן, אני חושבת שנשים לאורך דורות מאוד ניסו לרצות גברים. ובחברה שאנחנו חיים בה, שהיא חברה פטריארכלית עדיין, אז כן, אנחנו מרגישות את זה שאנחנו מאוד לימדו אותנו לרצות גברים באופן כללי, ומתוך כך, כדי לרצות, אנחנו צריכות יותר לשתוק ויותר להיות קטנטנות יותר קצת, קצת. כן. גם אם תהיה לי קריירה, אז תהיה טיפה יותר קטנה משלו כדי שיהיה לי מקום. אני okay? קצת הייתי מרחיבה את זה. כן, אבל לא, אני מדברת מפה ועד להגיע למקום שאנחנו באמת אומרות, טוב, אז את לא בסדר, כי הוא בסדר. כאילו, לשים את האישה שהיא לא בסדר, ואנחנו משתפות פעולה במשך שנים. זה לא רק אישה, זה ילדה קטנה. זה נאמר לי לדות קטנות. לאישה זה לא נאמר, זה נאמר לנו בגילאים צעירים מאוד. בשיר הבא שנראה, אל תתערבו לי, אז זה לא מצולם, אבל יש קטע שאנחנו אומרות, אל תתערבו לי במחשוף, הרבנית יצאה לנזוף בילדה קטנה תמה עם קוקייה. כן. כי את האונס יזמינה, נכון. שהלכה חשופה, אם ישמור על כולנו השם, מכנס קצר וגופייה. אסור לכן בנות לעורר את היצר. זאת אומרת, אנחנו לא בסדר. כן. והמטרה היא להגיד, זה נשמע לכם הגיוני. כל ההצגה הזאת אומרת, תגידו, באמת, וגם נשים וגם גברים, גבר שיצא ואמר לי, לא ידעתי כן. שככה חובות נשים את החיים. חשבתי שאני מביא נשים, אבל לא חשבתי עד כמה. וכולם יצאו עם הרגשה, נשים יצאו עם הרגשה שסוף סוף שמעו אותם והם לא לבד. שלהם, כן. כן, כן, ממש. וגברים יצאו עם הרגשה של וואו, ידענו, אבל את ככה, כאילו עד כדי כך, לא ידענו שזה כן. ככה. ולהיות אישה בעולם הזה, זה מסע של כניעה. מתמשכת. מתמשכת וספיגה והכלה, כי את אימא. כי כולם הילדים, עצבנים, כל הסביבה, כי את צריכה כל הזמן להכיל ולקבל, אבל... לא, אפשר להגיד... זה לא, את אומרת, כן. כזאת נשימה גדולה. זה בסדר להגיד לא, וזה בסדר ללכת איך שאת רוצה, וזה בסדר להגיד לא מתאים לי, ואחד מהדברים, דרך אגב, שסיפרה לי אישה שראתה, עשינו גם קטע, יש בהצגה קטע של מטרידן באוטובוס, אז אישה מבוגרת אמרה לי שהיא בתור ילדה הסתובבה עם סיכה, והייתה דוקרת את המטרידים. פנטסטי. בתור ילדה, ואנחנו מדברים על לפני 50, יותר, לפני 60 שנה, היא הייתה נוסעת באוטובוס, ועד היום אנחנו חווים את זה, והם בורחים, היא אמרה לי, הם תמיד היו בורחים. ולא מעיזים להגיד קול. כי 90% מהמקרים, אם פשוט תעצרי ותעמדי, אז הוא יברח. אבל איך אני מצליחה לא לקפוא? וזאת השאלה. וזה הקושי. ובאמת חשבתי שאולי דרך ההצגה, שאנחנו מדברות בכל רם על הדברים, ומישהי כתבה שזה דברים שהיא מספרת מקסימום לחברה הכי טובה, אז אמרתי, זאת אומרת, אני מקווה שאנחנו מקוות, שאולי שכולם ישמעו את הקולות שאנחנו שמות על הבמה, ושירגישו שהם לא לבד, אז הם יוכלו אולי לנסות צעד אחר צעד, גם אני עושה את זה, לנסות... לעשות איזה שהם צעדים חדשים לקראת כן. השינוי, כי זה רק צעדים קטנים, אי אפשר לעשות את זה בצעד אחד גדול, זה לא, כן. זה לא מציאותי, זה דרך התודעה ודרך החברה. נכון. אני רוצה בנקודה הזאת אולי להרחיב קצת את העירייה. אמרתי מקודם ש87% ממקרי האונס מתרחשים בתוך המשפחה, ועל ידי אנשים מוכרים לאישה עצמה, כאלה שפתחה להם את הדלת, כאלה שהיא הלכה, כמו שאת סיפרת, שהיית בניחום אבלים,
ומישהו מהקרובים מרגשת הכי נוח, מי מעלה על הדעת, כן, שמישהו ישלח ידיים. כן, זה... חלק גדול מהשתקה, לדעתי, בא מהמקום שבו החברה אכן פעם הייתה פטריארכלית, ואישה, אמא, ששומעת שאבא או האח או הבן דוד אנס או יטריד את הבת שלה, היא בעצם צריכה לבחור. למי היא מאמינה? לבת וללכת איתה, או לבן המשפחה ולפרק את המשפחה. וזו בחירה מאוד קשה. אני חושבת שזאת בחירה שהייתה בחירה הישרדותית. נשים העדיפו להגיד, לא קרה כלום, לא נורא, זה יעבור, נטטה את זה, נקנה לך מתנות, יהיה בסדר. בלבד שלא לעורר מהומות במשפחה. כי פעם לעורר מהומות במשפחה, זה היה גזר דין מוות על משפחות שלמות. זה לא כל כך פשוט. אנחנו מדברות היום במקום אחר על משהו שכמו שאת אמרת, הוא אבולוציוני אצלנו. כן. זה לא התחיל היום. לא. זה משהו שנשים ירשו אותו מתקופות שבהן הן היו ממש כנועות לגברים, ולאישה לא היה לאן ללכת. אז בשביל מה להעלות את הקושי ולהתעמת עם הסבא המלטף, או האחיין המלטף, או הגיס, שמנסה לשלוח ידיים, ממילא אין לזה שום פתרון. היום התמונה קצת שונה, אני חושבת שאנחנו לא מקבלים את הדברים האלה, אין בכלל מקום להסכמה. חשוב גם להגיד שהרבה מאוד גברים הם אבות בעצמם, בני זוג בעצמם, ושזה קורה הם מזדעזעים מאוד ממה שהם חווים וחשים בתוך המשפחה, כשלבת שלהם קורה משהו מהקטן ביותר, רק מהליטוף הקטן הזה ביותר, שלא לדבר על אונס. אני כן יכולה לומר שישנו שינוי אדיר היום ברצון ללכת למשטרה, להתלונן, אנחנו ראינו את זה בכמה סיפורים אחרונים במדינה, שבחורות קמו, צעדו קדימה ואמרו, כן, אנסו אותי. וכמה שזה מביך, אני מוכנה לצאת את תווית הנאנסת, וזה שמי, ואלו הם פניי, ואני לא יהיה א' או ב' או ג' מבית הנשיא או מהמשרד הזה. זו אני. גם נשים שזה נעשה להם בעבר, שזה היה כאילו בנורמה, כן? עזר ויצמן אמר, הטובים לטייס והטובות לטייסים. מסר שוביניסטי שאין כמותו. את ממש מדברת את ההצגה. כן, לא ידעתי. את אומרת טקסטים, כן. את עוד לא ראית אותה, אבל את ממש אומרת טקסטים של ההצגה. כן. בין אם אנחנו אומרות, יש גיבורים, אך איפה הימים שהיו גיבורים ומזרונים? יפה. הצער הזה. והמקום הזה שאמרת קודם על נשים שהן מותרות מותרות ומפחדות. אנחנו מדברות על המקום. הוויתור בא מהמקום והפחד, ואני יכולה לומר לך את זה לא פעם, מניסיון לשכנע נשים להתלונן, מהפחד, אם אני אגיד את זה להוריי, זה הבן של החברים הכי טובים שלהם. אני חושבת מה שזה... מה יצא מזה? רק מאומה. זו הישרדות. לוותר זו הישרדות. ואנחנו בעצם אומרות, גם בהצגה, בואו נעבור מהשלב של ההישרדות, של הלוותר, נעבור לשלב של לעמוד ולהגיד, מותר לי, אני לא מותרת ולא מוותרת, מותר לי. וזה גם חלק מהטקסט, גם שמותר לי. ומותר לי ומותר לי. וזה בסדר, וגם אל תתערבו לי בשום דבר. ומותר לנו, מותר לנו להגיד, פשוט לא. סתם כי אנחנו לא רוצות, זה בסדר. אני חושבת שזה מסר מאוד לא חזק. לא סתם, אבל כי אנחנו לא רוצות. מסר חזק שצריך להתחיל מגילאים מאוד צעירים. ושם אני חושבת שבא המקום שאנחנו צריכות לזהות איפה אנחנו מסכימות. כן. ואיפה אנחנו רוצות. יש הבדל בין מסכימה לרוצה ואנחנו צריכות נכון. לזהות. וזה נורא מבולבל, לא באשמתנו, אני חושבת שזה נורא מבולבל, כי ככה, בלי להגיד לנו את זה באמת. אף אחד לא אמר את זה, אבל... זה נאמר באיזושהי צורה, כן. בכל הצורות. זה נאמר שלגבר יש צרכים, ואם את לא רוצה, זה לא, לא נורא כן. שאת לא רוצה, ולפעמים צריכים גם לתת סקס ככה. נכון. זהו, ואין... ואם לא, אז נמצא את זה בחוץ, נכון? אז כאילו... תשמרי עליו, תחזיקי אותו. כן. את יודעת שמרבית מקרי הבגידה קוראים, וזה די לנו כנשים עושה משהו ככה, הופך את הבטן, בסוף תקופת ההיריון של נשים, כמובן לא בארץ, זה מחקרים שנעשו בארצות הברית, וכמובן אחרי לידה ובתקופת ההנקה, כן, כן, זה רוב הבגידות, נגיד
פלירטוטים, סטוצים, לא מדברת על רומנים, כן. אני חושבת שזאת התקופה הכי רגישה לאישה. נכון. זה נורא. כי זאת אומרת, שאני שומעת את זה, זה נשמע לי... מזעזע ומחליק איך... אכזרי כלפי אישה, שזה כרגע כל כולה מנותבת רק... כן, לדבר הזה. והוא יש לו צרכים. ואת צריכה להסכים. גם אם את לא רוצה, את צריכה להסכים. ופה אני חושבת שהאחריות של הגבר היא להגיד... אני צריך להיות שותף פעיל ולהיות עייף גם בלילה וגם ביום. ושלא היה לי כוח לרומנים. כי כשאתה עייפה, גם לך אין כוח לרומנים. ולהשקיע. ואני חושבת שבאמת האיזון הזה והשוויון הזה יכול להוליד איזשהו אמפתיה אחד לשני. ולגברים גם להכיר את המקום שאישה מתמודדת איתו. ואני חושבת שזה קורה, זה קורה מאוד לאט, מאוד. ויש חברות עדיין מאוד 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 שלא קרובות לשם, אבל... אני הזכרתי באחת מהתוכניות הקודמות שנשים כשהן נהיות חזקות, מנהלות, בעלות כסף, יכולת, השפעה, סטטוס חברתי, הן לא מתנהגות שונה מגברים. לא מתנהגות לחלוטין שונה מגברים, ולרובן אין 4 או 5 ילדים, וההתנהגות היא זהה לחלוטין. כפי נראה שהתפקיד הנשי או ההורי גוזל כל כך הרבה כוחות ועיפות שלא תמיד בראש של אישה שרצה אחרי הזנף של עצמה כל היום ועוד עומדת למשפט החברה ולמשפט אימא שלה, יכולה או יש לה פנאי או זמן כל כך גדול להשקיע בדברים, ואולי כן, אולי כן, אני חושבת שאולי הדור הבא שונה מאיתנו. אני רוצה לעבור לנושא הבא שלנו, שהוא עוסק בנושא שקשור לכל העניין הזה של הלידות. מתי תלדי, איך תלדי, כמה ילדים יהיו לך? זה בסדר, ילד אחד סמלי, את יודעת שפעם משפחה בארץ טיפוסית הייתה זוג הורים, 3 ילדים וכלב. היום לאט לאט זה מצטמצם, אבל זה היה אפילו היום, כשאישה אומרת אני רוצה ילד אחד, אומרים לה, ילד אחד זה מעט מדי, אוי ובוי, אל תשאירי אותו לבד לטפל בך בזקנה, אל תעשו לו את זה שהוא יישאר לבד כל חייו. כן. אז בואו נעבור לקטע, נצפה בו ונראה אותו, את הקטע של אל תתערבו לי. אל תתערבו לי, אני רוצה ילד אחד, אל תתערבו לי ברחם שלי, אני ילד מתי שאני רוצה בכלל. כשהתחברו לכם דת ומדינה, על פי סעיף 316 לחוק העונשין, בישראל מותרת הפסקת הריון אך ורק לאחר אישור ועדה. האישור יינתן אם ורק אם תעמוד האישה באחד מהקריטריונים הבאים. צעירה מדי. זקנה מדי. נאנסה מדי. אם האישה נשואה, בריאה, ופשוט לא רוצה, מהרופא תקבל המלצה, להגיד בוועדה להפלה, שבגדה בבעלה. לכולם יהיה ברור שזוהי רק המדלה, אבל חוק הוא חוק וזוהי רק הפלה. וזוהי רק הפלה. לה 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 לה. ומתי תתעברי? ומה עם עוד אחד? ועוד אחד? ועוד אחד. אז מתקת לי דגי, לא משנה מה תלדי. העיקר שנבוא לברית. בקרוב את שכנו לך. הולך לכתוב. לאחרונה התפרסם ספר של אישה שכתבה שהיא מצטערת שיש לה ילדים. אימא לילדים שעזה לכתוב שהיא ממש מצטערת. הספר עורר שערה בגרמניה. וכמובן, הדה ושולב הגיעו גם לעיתונות האמריקאית והישראלית. איך אישה ואימא מעיזה לומר, אחרי שהיא מלמדת את כל תפקידיה, שחבל, חבל על החיים שלה, חבל על מה שקורה לה, חבל על הילדים שאולי היא לא חשבה לאיזה עולם הם יוולדו. זה קול ראשוני, אולי מזעזע, להרבה זה ייראה נורא והיום, אולי, כמו שאת אמרת, אולי מופרעת, אולי צריכים לבדוק אותה, אולי היא חולת נפש, אם היא מעיזה להגיד שלעשות ילדים ולהיות אימא נמאס לה, או אם היא הייתה יכולה לבחור את הבוחרת שלו. כן. אני חושבת שזה הטבו הכי, הכי, הכי גדול שיש לנו כנשים,
בחברה הישראלית, בעיקר הישראלית, כן. בעיקר, ואני לא יכולה להגיד, אני חושבת שזה קיים באופן כללי, אבל בחברה הישראלית כן, זה מאוד מאוד חזק. כן. אני חושבת שזה מתחיל בזה שיש לך רחם, אז מן הסתם זה התפקיד הטבעי שלך. כן. ואחר כך זה עובר אוקיי, אז תביא אחד, תביא שניים לפחות, לא אחד. נכון. ואז זה עובר, ואז זה עובר למקום של, רגע, מה זאת אומרת? אם הבאת ילדים, אז תגידי גם לא? זאת אומרת, אני חושבת שזה, כלפי ילדים, זה הדבר הכי נורא שאנחנו עושים. קודם כל זה מתחיל באימא, שאנחנו לא נותנות לגיטימציה ולא נותנים לגיטימציה לנשים, להגיד, אוקיי, הבאתי ילדה, טעיתי, הבאתי ילד, טעיתי, אני לא יודע מה לעשות עם, אני לא יודעת מה לעשות עם זה, לא ידעתי מה זה להיות. אני לא חושבת שיש אישה בעולם הזה שידעה מה זה להיות אימא לפני שהיא נהייתה אימא. למשל, רגשות האשמה. אני לא הבנתי למה נשים מרגישות אשמות כאימהות, עד ליום שנהייתי אימא, והבנתי שזה עונש גדול מאוד מאוד. אז אני חושבת שזה משהו שאת לא יודעת עד שאת לא יודעת. כן. ואת מנסה לעשות הכנה הכי גדולה שאת יכולה כדי לקחת אחריות, אבל לא תמיד את יודעת למה את נכנסת. ואני חושבת שנשים וגברים ונשים, קודם כל כן. אנחנו, אני לוקחת ישר את האחריות שלי לשינוי, באמת להיות יותר בחמלה כלפי נשים שהן לא רוצות להיות אימא, גם אם זה קורה לפני שהן נכנסות להיריון, וגם אם זה קורה אחרי. חושבת כן. שקודם כל טובת הילד זה הכי חשוב, זאת אומרת אם אישה לא רוצה להיות אימא, היא גילתה שהיא עשתה טעות, זה בסדר. לעזור לה עם זה, באיזושהי דרך, שזה לא יהיה האחריות הראשית שלה. כן. זה יכול להיות גם של האבא, אם האמא לא מסוגלת, זה יכול להיות של משפחה, אבל חייבים לעזור לאנשים האלה, כי זה בסדר לא להיות כן. אימא אחרי שילדת, זה קשה לפני. מאוד. גם אבל קודם כל לפני. כן, בדיוק. זה בסדר לחיות בחברה הזאת, זה דרך אגב, אחת התגובות שקיבלתי זה... שאישה כתבה שהיא קיבלה לגיטימציה, הרגישה שזה מאשש לה את ה... את התפיסה הפמיניסטית שלה, שהיא רוצה להיות רווקה, והיא רוצה להרגיש עם זה בטוב, והיא לא רוצה להרגיש רגשות אשמה על זה, היא רוצה, והחברה לא מניחה. זאת אומרת, כאילו גם אם עברת איזשהו גיל ולא ילדת, אז אוי. כאילו יש איזו חמלה כלפייך. ותחושת החמצה שמשוברת. אנחנו, יש לנו נטייה, כאילו אני לוקחת אחריות גם על עצמי, שזה משהו שצריך לשנות בראש שלנו, זה בסדר, זה בסדר להגיד לא. וגם אני באה ממשפחה שלא לא, לא בקלות הצליחו להביא, ודורות אחורה גם לא הצליחו להביא, ולא ידעתי אם אני יכולה. ואז אמרתי, אני בכלל רוצה? זאת אומרת, זה בסדר לשאול את השאלה הזאת? ווואו, הרגשתי שאני שואלת שאלה, גם בהצגה הקודמת, תחושת בטן היה, אני בודקת שם את השאלה הזאת. כן. חשוב להגיד שכבר במשדר, היה לנו משדר עם מישהי בשם שירה, שהיא סיפרה שעד גיל 41 היא בכלל לא הרגישה שום רצון להורות. ואולי זה המקום לחזור ולומר שאין אימהות אינסטינקטיבית, ואין, אתה יודעת, כשאומרים לנו, תאהבי אותו עוד לפני שהוא נולד. אין דבר כזה, ויש הרבה מאוד אימהות שלא מצליחות להתקשר לילדים שלהם הרבה זמן אחרי שהם נולדו, ולפעמים לכל החיים. מעט מאוד, אני תמיד קוראת לזה, סיפורים של בחדרי חדרים, מעיזות להגיד על שפת הפסיכולוג, תשמעי, רע לי ממש. אני רוצה בנקודה הזאת להעלות עוד סיפור שאופייני לחברה הישראלית, וזה תסמונת הילד השלישי. בגלל שאנחנו נמצאים, כמו שציינת, בתקופת מעבר, ילד שלישי הוא חובה. מין תחושת מאסט כזאת, גם של נשים, גם של גברים, אני לא חושבת שזה אופייני. והתסמונת הזאת נקראת הילד השלישי, כי החיים היום לא פשוטים, קשים, לגדל ילד זה לא... פעם שהיו פותחים את הדלת, ילד היה הולך, חוזר שהיה חושך, וגמרנו. שיעורים, כן, לא, בגרות הספיקה. היום להביא ילד למצב שהוא בוגר, פרודוקטיבי בחברה, זה סיפור שלא נגמר. אני יכולה להגיד לך כאימא לילדים בוגרים, שזה אף פעם לא נגמר, שלא לדבר על הכספים. מישהו עשה חשבון ואמר שזה קרוב, המחיר הממוצע להבאת ילד לבגרות הוא באזור מיליון שקלים. בין 700 נדמה לי למיליון, משהו מהסוג הזה, אני לא זוכרת מדקת במספרים. מה אפשר לעשות? ואותה שירה שריאנו אותה כאן, אמרה כמה היא נהנית מהרווקות שלה. ושלהיות רווקה בתל אביב זה בכלל לא אסון. זה בכלל לא קשה, כיף לה. עכשיו, בגיל 44, סיפרה לנו שיר שהיא מתחילה להרגיש אולי היא רוצה ילד. היא כמובן מבינה שאולי זה גם לא כל כך יקרה.
אני חושבת שהדברים האלה הם מסרים שחשוב לחזור עליהם מכל כיוון. נכון, יש לנו רחם, אנחנו יכולות ללדת, אבל זה לא חובה. ומי שנשאר בגפו לא בהכרח יהיה בודד ועזוב ואומלל באיזושהי זקנה נוראית. אפשר להסתכל על מה שקורה בעולם ולראות שאנשים נהנים מהחיים גם כשהם נמצאים בגפם או חולקים תקופות חיים עם אנשים אחרים. אני רוצה להודות לך ולשתי השחקניות הנהדרות שהיו איתך. ענת ניסני ולירון איתן. מקסימות ונהדרות. ואני רוצה להגיד תודה לאמיר אוריאן שהוא היועץ אמנותי של ההצגה. אני מבינה שההצגה הבאה תעלה ב-29 לאוגוסט בצוותא בתל אביב. כן, וההצגה הבאה ב-21 לתשיעי. אך זאת אומרת שתיים, ב-28 לשמיני. 29 לשמיני ו-21 לתשיעי. פנטסטי, יופי. לעונג היה לי להכיר, להתרגש, לצפות, לראיין. תודה רבה. בכיף. נתראה שרון.